שהכל נהיה בדברו. הפודקאסט שבו מילים הופכות למעשים, עם טל בן דוד. כאן נפתח את הלב, מדבר על זכויות, נכות, נגישות, חינוך, משפחות ותקווה. וניתן קול למי שלא תמיד נשמע. היום איתנו שיר בדוך מגדרה, בת 11 וחצי, שנולדה פגה עם שיתוק מוחין, אבל מסרבת לתת לכיסא הגלגלים שלה להחליט בשבילה מי היא. היא לומדת בכיתה רגילה, יוצרת, צוחקת, מטיילת, גולשת על גלשן נגיש ומובילה קמפיינים באילן. ובעיקר מזכירה לכולנו שילדה עם מגבלה היא קודם כל ילדה עם לב רחב וחלומות ענקיים. בפרק הזה ניכנס לעולם שלה, דרך הסיפורים, הכאב, ההומור והתקווה, ונגלה מה קורה כשהקול שלה באמת נהיה בדברו. אז שיר, ברוכה הבאה. אז שלום לכולם, שמי שיר, ואני באתי להתארח בפודקאסט. נעים מאוד, כל כך כיף לי שבאת. אז מי את, שיר בדוך? איך היית מציגה את עצמך למי שלא מכיר אותך? הייתי אומרת שלום לכולם, שמי שיר, אני מתנהלת בכיסא גלגלים, אני בת 11 וחצי בכיתה ו'. התחביבים שלי לראות טלוויזיה, לעשות מקלחת, לצייר ולהיות עם המשפחה. שיר, מה הכי מצחיק אותך ביום יום? כשאבא שלי רוקד. האמת, נראה לי גם מצחיק. זה הכי מצחיק אותי. וכשהוא שר, אז אני אומרת, די, מספיק, והוא לא מפסיק. עד שאני קוראת לאמא שלי, והיא אומרת לו, איתן, די. שיר, מה 3 המילים שמאפיינות אותך? טובת לב, מצחיקה, ומרימת מורל. אני חייב להגיד שאני מסכים עם כל מילה ומילה. ממש. טובת לב, לב רחב, גדול, ענק, מרואה כל אדם באשר הוא. מצחיקה, את סופר מצחיקולה. ומרימת מורל. זה הגנים שלי, שאני מצחיקה. היא גם מצחיקה אותי מאוד. שיר. מצחיקה וטובת לב, אנחנו יודעים. מרימת מורל? תרימי לי קצת המורל. אני אומרת כאילו אתה ילד מיוחד, ואתה איש מיוחד, וצריך ללמוד לקבל אותך כמו שאתה, וכאילו לא כל מיני דברים אחרים, כי אתה באמת כאילו יהיה איש רגיל. תקשיבי, לא רק שהרמת לי את המורל, גם נתת לי סינגור. מה זה סינגור? שעורך דין הכי טוב לא אחד לתת לי. אז שיר, כן. ספרי לנו, אם כבר פתחת על המשפחה, ספרי לנו על בני המשפחה, חוץ מאבא שמצחיק, יש עוד אנשים שמצחיקים בבית? כן. אמא שלי, קוראים לה אלמוג, היא עובדת היא עובדת בצבא, אני לא יודעת בדיוק באיזה מקצוע, אבל היא עובדת בצבא, במילואים, וכל הדברים שקשורים לזה. ויש לי את אחותי, שקוראים לה גפן, היא בת 21, אחותי הגדולה. אני אוהבת לעשות איתה המון דברים, לצאת איתה לשופינג, לצאת איתה למסעדות, לצאת איתה לכל מיני דברים. ויש את נויה שהיא עוזרת לי בהרבה דברים, שהיא אחותי הקטנה. היא מבינה מאוד את המגבלה שלי, ואני מאוד מעריכה את זה. וואו. כן. תקשיבי, 2 אחיות נסיכות.
אבא שלי הוא, לי ולא יש קשר מאוד מיוחד, אבא זה אבא, את יודעת, כן. אומרים שהבנות זה של אבא. כן, הבנות אומרים שהם של אבא, כן. אבל איך זה מתחלק אצלכם? אתם 3 בנות. אחותי עדיין איתנו בבית, אבל היא קצת פחות עושה, קצת פחות כאילו צריכה תשומים מההורים, כי היא עובדת ויש לה פגישות וחברות וכל אלה, אני אגלה לך סוד אני קטן. ואנה פשוט מתחלקות. קודם כל את ההורים. מקסימה. תודה. ואני אגלה לך סוד קטן. כולם צריכים תשומים מההורים. אבל נראה לי, אני הילד האמצעי. גם את. שהילדים האמצעיים לוקחים את הכי הרבה תשומי להורים. כן. אז, ספרי לי על רגע מיוחד עם האחיות שלך. משהו טוב. משהו עם נויה. נויה היא הרבה פעמים מצחיקה אותי ומנסה להרים לי את המצב רוח, ואנחנו יוצאות עם ההורים לכל מיני דברים, כאילו לכל מיני פעילויות ולכל מיני סרטים וכל מיני דברים כאלה, וכיף לי איתה מאוד. איזה כיף לשמוע. זה באמת נקרא, את יודעת איך זה נקרא במונח המקצועי? איך? אחאות מיוחדת. יש לכם משהו מיוחד. יש לכם משהו שאין אותו בהרבה בתים. אז זכית, במובן הזה זכית. איזה כיף לך. כן, זכיתי. כן. תתמודד עם זה שאת מרגישה שזה קצת קשה. המשפחה שלי, ההורים שלי, האחיות שלי, להזכיר לעצמי שאני גיבורה וחזקה. את אלופה. את לא רק גיבורה וחזקה, את אלופה, והמשפחה זה הדבר הכי חשוב בחיים, ואת כל כך צודקת, כל כך צודקת, אין לך מושג כמה. מתי בפעם הראשונה הבנת שיש לך מגבלה? לא כל כך הבנתי את זה, פשוט אמא שלי בגיל הרבה יותר גדול, כאילו התחלתי את המגבלה בגיל 2, כאילו גיליתי שאני מוגבלת בגיל 2, ההורים שלי גילו שאני מוגבלת בגיל 2, ואמא שלי סיפרה לי את זה בגיל הרבה יותר גדול, נגיד 4, 5, ופשוט התרגלתי לזה עם הזמן, עם השנים. איך הייתה השיחה הזאת? פשוט שאלתי אותה, אמא, למה אני בכיסא גלגלים? כאילו, פשוט, ומה היא ענתה? כאילו ככה נולדת. הרופאים אמרו שקצת קשה לך לזחול, ושאת צריכה כיסא גלגלים, ובדקו את זה בכל מיני בדיקות מיוחדות, וגילו שאת צריכה כיסא גלגלים, ופשוט התרגלתי לזה עם השנים. וקיבלת את זה? או שאת עדיין חושבת על זה, חושבת על תרופה, איזשהו פתרון, טכנולוגיה, בינה מלאכותית? לא. אני יודעת, אני כן הייתי רוצה לעשות משהו. כאילו כשהייתי יותר גדולה הלכתי בהליכון ואז הפסקתי כי זה הרבה מאמץ בשבילי. כן הייתי רוצה לעשות משהו, אבל אני יודעת שזה לא אפשרי. כי ככה נולדים וזהו, אי אפשר, אין תחליף לזה. זהו. שמעתי שאת אומנית. את יוצרת. ורציתי לדעת
איזה סוג של אומנות או יצירה את הכי אוהבת? זה לא בדיוק אומנות, אני לא באמת עושה אומנות. אני יותר מפנטזת על ההורים שלי לבוא לצייר לי את מה שאני רוצה. אני אומרת הצבעים, אני אומרת מה אני רוצה, אני אומרת... זה אומנות... אומנות מהונדסת. אני חושב שהגדרת את זה כל כך יפה. אני חושב גם שבאותו הזדמנות את מנצלת את ההורים שלך. כן. ויש איזשהו משהו לצד הניצול שלהם ביצירת האומנות המהונדסת, שאמרת, וואו, יצרתי איזה משהו? כן, אבא שלי קנה לי קנבסים, ואני ואחותי התחלנו לצייר כזה בגואש. לא ידעתי מה אני אצייר, כי אני לא אומנית גדולה עכשיו. פשוט התחלתי לעשות בצבע כחול את כל הלמעלה, כל הלמעלה של הקנבס, ואז אני התחלתי לעשות עצים, כאילו גשר עצים כזה, ואז שמתי פשוט אדום מלמטה, ועד היום זה יושב לי בחדר. מקסים. אם היית יכולה להופיע אחת הבמות הגדולות בארץ, בוא נגיד פארק הירקון, מה היית רוצה לעשות שם? להביע את עצמי בשירה. איזה שיר היית שרה? אוריקן. את יכולה לשיר, אם את רוצה. אני לא טובה בזה. אני זוכר פעם אחת שהגענו לאילן, וחיברת לנו שיר, בן רגע. את זוכרת את הרגע הזה? לא כל כך. את זוכרת? תזכיר לי. אנחנו תכף ניגע בזה בגלישת גלים. אוקיי. במסיבה של גלישת גלים. אבל לפני שניגע בזה, שאלה בהמשך לפארק הירקון, על מה את חולמת שתהי גדולה? על להיות אימא. וואו, זה דבר גדול. אני חושבת על זה כבר מעכשיו. איזה אימא תהי? אני לא רוצה להיכנס לכל הדבר הזה שנקרא הריון, כי אני חושבת שזה יהיה הרבה יותר קשה מבחינת הכיסא, מבחינת לעבור, מבחינת לעשות, לא יודעת, זה יהיה הרבה יותר קשה. אז אני חושבת או אימוץ או פונדקאות. אני עוד צריכה לחשוב על זה. אני יודעת שזה גיל מאוד מוקדם לחשוב על זה, אבל אני עדיין חושבת על זה. עצם זה שאת חושבת על זה, זה מראה כמה את בוגרת. איך יהיו הילדים שלך, המשפחה שלך, שאת חולמת עליה בעתיד? אני ארשה להם הכל מהכל, אבל יהיה גבולות גם. איזה אלופה את. את גולשת בגלישת גלים אצל עדי קלנג, ופעם ראשונה שנכנסת למים עם גלשן נגיש. ספרי לי על הדרך מהבית לפה, לפני שנכנסת למים. באתי עם אחותי הקטנה ועם אבא שלי. פה באשדוד, בים באשדוד. זה קייטנה כזאת גולשים וגלשנים נגישים, והיה לי מאוד כיף. היה פרפרים יום לפני כן? בנסיעה לפה היה חששות? בפעם הראשונה? לא כל כך. יותר חששתי מזה שאני הולכת לעלות על הגלשן. ואיך הרגשת בסופו של דבר בפעם הראשונה שנכנסת למים? חשש, אבל הרבה אדרנלין. יש לי תמונה שלך מחייכת, אולי התמונה, אני חושב, הכי יפה שלך, מחייכת בגלישה במים. יש לי אותה גם, יש לי שתי תמונות מהגלישת גלים
במצגת של ההרצאה שאני עושה. וואו, תכף ניגע בהרצאה שאת עושה, אבל לפני כן, יש לי תמונה שלך מחייכת, ויש לי תמונה שלך שאבא מרים אותך, שהגלשן התהפך במים, ואת נותנת לו נשיקה על הלחי. מלא. ואני אמרתי באותו רגע, בלב שלי, אם אני גרמתי לשתיהם לחייך ולראות את האושר הזה, אני עשיתי את שלי, אבל אני לא יודע, אני אשמח לדעת מה את הרגשת מהצד השני. באותו רגע, אחרי שאבא מרים אותך מהמים, רגע אחרי שהגלשן התהפך. הרגשתי זכות שהוא מביא אותי לשם, בגלל שלא כל הורה או אבא או אמא היו מסכימים לילדה שלהם או לילד שלהם ללכת לגלישת גלים, וזה זכות. כשאת על הגל, בכל זאת היו שם כמה גלים, כשאת על הגל, מה את מרגישה? פחד, חשש, התרגשות, אדרנלין, משהו אחר? אדרנלין וקצת חשש. החשש מפני התהפכות. כן. והתהפכתי איזה כמה פעמים במים. אבל היה לי חגורת הצלה. אם היה ילד או ילדה עם מוגבלות, שהיו שואלים אותך אם כדאי להם לנסות גלישת גלים, מה היית אומרת להם? הייתי אומרת להם שכן, כי זה בסופו של דבר כיף, וכדאי להם לחוות את החוויה הזאת ולא להפסיד אותה. וואו, דיברת על המצגת שאת עושה. כן. אני מרצה לכל הבית ספר שלי, על המוגבלות שלי, ועל איך אני מתמודדת איתה וחיה איתה. ואת מרגישה שאנשים מבינים אותך אחרי המצגת? כן. אני מרגישה שאני מעבירה איזשהו מסר חשוב. אז למה קשה כל כך להעביר לחברות בכיתה את המסר הזה? כי הם לא כל כך מבינות אותי. אני אשאל שאלה, עם מי יותר קל בכיתה? עם הבנים או עם הבנות? הבנות אבל. ממש. אני לא מדברת בכלל עם הבנים. רוב הבנות לא מדברות בכלל עם הבנים. יש איזה, נגיד, 6 בנות שמדברות עם הבנים, ואנחנו 18 בנות בכיתה. וואו, אתם הרוב השולט. כן. 18 מול 12 בנים. 30 ילדים סך הכל. שירה, מככבת בקמפיינים של אילן. איך הרגשת שראית את עצמך על מודעה של אילן? גאווה גדולה, כי סוף סוף רואים אותי ורואים את הרגשות שלי. היינו יחד בבית הנשיא השנה, כן. במצעד הפרוטות, ההתרמה של עמותת אילן, יום ההתרמה השנתי של עמותת אילן. טכנית זה היה שנה שעברה, כי היום זה 2026. תודה שאת מזכירה לי, שאו-טו-טו יום ההתרמה של עמותת אילן. אז אני רוצה לשאול אותך על המפגש הקודם, עם נשיא המדינה יצחק הרצוג. מה את זוכרת מהמפגש שלך שם? הדבר הכי מרגש שאני זוכרת מהמפגש הזה, זה שהענקתי לו את הפרס, והוא לחץ לי את היד. יש לי תמונה שלך לידו, יושבת, ואני רואה אותך מלאה בגאווה לפגוש את נשיא המדינה. איך זה מרגיש? מרגיש גאווה גדולה שאתה אתה מבין, אני לא יודעת כמה אנשים יש בעולם, 1,217,000. אתה היחידי שכאילו מזמינים אותך ספציפית לבוא
מבין אלפי ילדים שיש בעולם, לפגוש את הנשיא, לפגוש את נשיא המדינה. וואו, ממש מרגש. כן. אגב, מה המתנה שנתת לו? תעודה כזאת של מעמותת אילן, של אתה יודע שמה שהוא עושה למען ילדים עם מוגבלויות בישראל, וזה הרגיש מאוד כיף. למה חשוב לך כל כך להשתתף בקמפיינים של עמותת אילן? כי זאת עמותה שעוזרת לילדים כמוני, ילדים עם מוגבלויות, ילדים שיש להם איזשהו משהו קטן בוא נגיד ככה, מגביל אותם, אבל המשהו הזה יכול להפוך לאור גדול, ובזכות עמותת אילן זה באמת מתקיים ומתגשם. אם היית יכולה לדבר רגע אחד עם כל האנשים שמחליטים על נגישות, זכויות, מה הדבר שהיית אומרת להם? שלום לכולם, אני שיר, בטוח, מתנהלת בכיסא גלגלים, כבר 11 וחצי שנים. הדבר היחיד שאני רוצה להגיד לכם, שילד בכיסא גלגלים או עם כל מגבלה אחרת שהיא, לא צריך לבוא או להיוותר כילד מיוחד, לא צריך להגיד מה הוא עם כיסא גלגלים, נעשה עליו ככה וככה, נעשה עליו כל מיני דברים כאלה. יש לו צרכים, כן, צריך להבין, אבל הוא ילד מיוחד, והוא ילד כמו כולם פשוט. וואו, נראה לי שניסחת את זה בצורה הכי טובה, אפילו יותר טוב ממני. מה היית רוצה להגיד למנכ"לית עמותת אילן? קודם כל, תודה על כל מה שאת עושה למען עמותת אילן ולמען הילדים עם המוגבלויות. אנחנו מאוד מעריכים את זה, ואומנם את עושה המון, אבל נראה לי שאת, כאילו, יש עוד מקום לשיפור. אני אשמח שיהיה יחס יותר טוב לילדים עם מוגבלויות. את רוצה שמנכ"לית עמותת אילן תדאג שיהיה יותר יחס לילדים עם מוגבלויות, אם אני מבין אותך נכון? כן, כי יש הרבה ילדים עם מוגבלויות שלא מקבלים אותם כמו שהם. אז בוא נחשוב ביחד רגע. ועושים עליהם חרמות. בוא נחשוב רגע ביחד. כאלה. עושים עליהם חרמות, אמרת משפט קשה. לא מקבלים אותם, עושים עליהם חרמות. אז למה אנחנו פונים למנכ"לית עמותת אילן ואנחנו לא פונים לשר החינוך? בואי מפה ביחד, נקים את זה. אפשר לשבור את הרשת ולהקים גלים בכל צעקה ביחד. מה חשוב לך ששר החינוך ישמע? ילד עם מוגבלות הוא לא ילד שצריך לקבל אותו בצורה מיוחדת, הוא ילד שצריך לקבל אותו כמו שהוא, כמו כולם. כן, יש לו מגבלה, אבל צריך לקבל אותו כמו שהוא, ולא לעשות עליו דברים כמו חרמות, או לקלל, או לעשות כל מיני דברים כאלה. כי הוא לא יכול לשנות את עצמו. הוא ככה בא לעולם, אז הוא לא יכול לשנות את עצמו. כל כך צודקת. איפה זה פוגש אותנו, הדברים האלה? אותי זה פוגש גם בבית ספר. לא עושים עליי חרם, אבל קשה לי מאוד מבחינה חברתית. לא באים, כאילו החברות לא באות אליי אחר הצהריים, לא נפגשות איתי, לא יוצרות איתי קשר.
מה את חושבת שיכול לשנות את הדבר הזה? שכל ישראל תדע פשוט שצריך לעשות איזשהו שינוי ולהראות שילד עם מוגבלות הוא לא ילד שונה, הוא לא ילד שצריך לעשות אליו יחס מיוחד, הוא לא ילד הוא פשוט ילד רגיל. אני הייתי רוצה להיות חבר שלך. את מסכימה לי? כן. איזה כיף לי. אז יש לך את הטלפון שלי, ואת יכולה להתקשר אליי מתי שאת רוצה, ואני זמין, ואני אשמח לעלות גם בווידאו. אז לא רק חברה אחת, יש לך עוד חבר. שיר, יש לנו פינה קטנה בתוכנית שנקראת קול קטן גדול. תזכרי ברגע אחד שבו הרגעת שהקול שלך באמת נשמע. מה קרה שם? רגע אחד שבאמת הצלחת להשפיע, שבאמת שמעו אותך, שבאמת ראו אותך. בהרצאות שלי. איך הצלחת לגעת בהם בהרצאות שלך? הצלחתי להעביר איזשהו מסר. חשוב. את חושבת שצריך להוסיף עוד הרצאות כדי לגעת בעוד אנשים? כן. אז למה זה לא קורה? אין לי דרך לעשות את זה. אני אנסה לחשוב על דרך יצירתית בשבילך. תודה. שיר, מה החלום שלך שנראה אולי קטן לאחרים, אבל הוא ממש ממש ענק בשבילך? להיות אימא. זה אמרנו. יש עוד איזה חלום מיוחד? להשפיע על כל עולם המוגבלות. אז את רוצה להיות לוביסטית. אני רוצה פשוט להשפיע יותר על העולם של הילדים האלה, של ילדים עם מוגבלות, כי יש אנשים שלא באמת מבינים מה זה מוגבלות. אני חושב שאת יכולה להיות משפיענית מצוינת גם מהבית שלך בפלאפון. מהפלאפון, מהמיטה, את יכולה להיות אחלה משפיענית. ומה נותן לך כוח שאת עצובה ומתוסכלת? המשפחה שלי. מישהו מיוחד? אחותי הגדולה. יש לכם קשר טוב. כן. אחות גדולה וטובה. כן. אם היית יכולה להגיד משפט אחד לכל הילדים בישראל, על ילדים בכיסא גלגלים, מה היית אומרת להם? שפשוט לא יעשו חרמות, לא יעשו... שיר, אבל חוץ מחרמות, מה היית רוצה להגיד לילדים, כאילו לכל הילדים שהם רואים אדם בכיסא גלגלים? מה היית רוצה להגיד להם? איזה מסר היית רוצה להגיד להם? שהם לא יקבלו אותו כשונה, הם יקבלו אותו כילד רגיל. פשוט. זה פשוט ככה. ואם היית מדברת לכל המבוגרים, מה המסר שהיית רוצה להגיד להם שהם יבינו עלייך, לא על אחרים, עלייך ספציפית? שאני ילדה שאוהבת לעזור ולהיות פה בשביל אחרים, ושאולי הרבה ילדים ואנשים לא רואים את זה עליי. כאילו, לא רואים את זה עליי, אבל הם לא יודעים לגשת עליי כאילו מבפנים ולא מבחוץ. וואו. שרת אותי בלי מילים. שיר בדוך, תודה שהגעת אלינו. תודה שבאת. תודה שאת מיוחדת. תודה שאת מקסימה. ואני קורא לכם, לכל הצופים שלנו שרואים את שיר בדוך, תעטפו אותה, חבקו אותה באהבה, כי הכי מגיע לה בעולם. הכי מגיע לה, הכי מקסימה, הכי מתוקה,
הכי ראויה, הכי טובת לב והכי מצחיקה שיש. ותודה לך שהזמנת אותי לפודקאסט.